אנחנו קוראים בפרשה של השבוע על, לא עלינו, כאב גדול, מרים שקיבלה צרעת בגלל מה שקרה. השני שאנחנו יודעים עליו מהתורה שקיבל צרעת זה משה רבנו בעצמו. והגמרא אומרת שגם אהרון היה לו צרעת באירוע הזה. מוזר שכל האנשים שאנחנו מכירים שיש להם צרעת מהתורה זה משה ואהרון ומרים. פלא גדול. הגמרא אומרת גם על משיח שנקרא מצורע חיברא דה ברבי, מצורע של בית רבי. משיח, מצורע. צריך להבין שכל המושג צרעת הוא כאשר יש מישהו גדול במדרגה גבוהה שלא מביא את הכוח שלו לידי ביטוי. או חלילה שמתכחש לתפקידו. אז מה שקורה, שכל הכוחות החיוביים שלו יוצאים רע. זה מצורע. מצורע זה הכוח הקדושה שלך יוצא רע. לכן אם אדם לוקח את כוח הדיבור, שזה הכוח הכי חזק, זה כוח צלם אלוקים שבאדם, והוא משתמש בו לשלילה, אז זה מצורע. זו הסיבה שהמשיח נקרא בשם הזה, מכיוון ש... באמת, משיח יש לו כוחות עצומים. כל עוד הם לא יוצאים מן הכוח אל הפועל, אז הוא סובל. אם נסתכל גם כל הדוגמאות שיש בתנ״ך, על מצורעים תמיד זה ככה. עוזיהו שהצטרע. למה? מכיוון שהוא, במקום למלא תפקידו כמלך של עם ישראל, להביא גאולה לעולם, הוא הולך למחוזות לא לא, והוא רוצה להקטיר קטורת. אז הוא נצטרע. וכן על זה הדרך. יהיה רצון שנזכה באמת שכל הכוחות החיובים שיש בעם ישראל יצאו נכון, ונזכה לגאולה שלמה וקרוב, אמן ואמן.